אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. נכון? כן. אני חווה בזמן האחרון שאין לי הנאה לעשות דברים. באלף או בעין? או גם בעין? בעין. אוקיי. ואני יודעת מה, זאת אומרת, אני יודעת מה השאלה הבאה, מה רע בזה שאין לי הנאה, אבל בכל זאת אני רוצה לדעת איך אני מתחברת לאיזושהי נקודה שבאמת מתוכה אני אוכל לפעול. למה? כי זה מקום שאני... תקשיבי, כדי שתהיה לך מוטיבציה לעשות דברים, אנחנו תמיד חוזרים לאותה נקודה. כדי שתהיה לך מוטיבציה, את צריכה לחשוב שזה טוב וזה רע. וגם לחשוב שעכשיו רע לך. כי אם אני חושבת שעכשיו טוב לי, למה שתהיה לי מוטיבציה? נכון? זה הרעיון. שהפעם היית יותר בטוחה שזה טוב וזה רע, ויותר רצית להגיע לשם, אז יותר התאמצת להגיע לשם. היום את לא בטוחה שזה טוב וזה רע, אז טוב לך פה. אז למה שיהיה לך מוטיבציה להגיע לשם? זה כמו אם כבר מצאת את איפה שאתה רוצה להיות, אתה אומר, הפסקתי לחפש, אני לא בעיה. לא, אתה במצב טוב, כי הפסקת לחפש. עכשיו, מה שחסר לך זה לא שאין לך נעה לעשות דברים. מה שחסר לך זה משהו אחר. זהו, זה מה שרציתי להגיד. מה שאת מחפשת זה לא את הלעשות. את מחפשת את החוויה של ההתחדשות של העשייה. לא העשייה מעניינת אותך. את הבנת את זה? כן. טוב, זה הבא. הנה, זה לא אם את עושה או לא. כי עד רבה היא מצווה, את לא, זה כמו שמישהו אומר, אתה יודע, אני כבר לא אוכל יותר, כי אתה שבע. אתה אומר, כאילו, מה אתה רוצה? אתה היית רעב, אכלת, עכשיו אתה שבע, אתה לא... אני מרגישה בנוער גם בחוסר ההנאה בעין, ואם זה עוד בכל זאת מתוך מקום, אני רוצה ללכת לחוות תחושה של התחדשות בדברים שאני עושה. אז את רוצה את ההתחדשות, נכון, אז יפה, זה לא העניין של אני רוצה מוטיבציה לעשות, זה העניין של אני רוצה חוויה של התחדשות. עכשיו, יש פה בעיה רצינית בעולם. בעולם הזה לא יכולה להיות התחדשות. בואי נסביר גם על ההתחדשות. התחדשות יכולה להיות רק כשיש שינויים. אם אין שינויים, איך תהיה התחדשות, נכון? עכשיו, ככל שאנחנו נכנסים יותר עמוק פנימה, אין שינויים. יש פחות התחדשות. אנחנו יוצאים החוצה, יש יותר שינויים. יש יותר התחדשות. כאילו, אם נגיד לא הלך שום זיכרון, בוא נגיד על הזיכרון של שנייה אחת. נגיד שעל הזיכרון רק של שנייה אחת אחורה, אז כל דבר היה חדש. כי אתה אף פעם לא ראת, כי אפילו אם את מסתכלת על השולחן, בעוד שנייה זה כבר שולחן חדש, כי אני לא זוכר את הקודם. זה ממשבוע למה שהיה. לא, אני אומר, אם את רואה את השולחן, הוא היה חדש, אבל אם את כבר זוכרת אותו, אז הוא כבר לא חדש. אבל אם לא על הזיכרון, אז הוא כל רגע היה חדש. נכון? זאת אומרת, עכשיו, זאת אומרת שבקצה האחרון כל אחד זה חדש, כל מקום בזמן זה אחד חדש. דוגמה, החדר עכשיו, במקום ובזמן הזה, הוא שונה מהחדר במקום ובזמן ברגע הבא. אז כל אחד זה חדש. אבל מה שקורה צריך שאת לא חובה את ההתחדשות הזאת. עכשיו, העניין הוא שבמהות של המציאות אין התחדשות מהיבט מסוים. ככל שהדברים נראים יותר דומים, אז איך יכול להיות התחדשות? ובחיצוני יש התחדשות. עכשיו העניין הוא שמלא אנשים שהם צעירים הם חווים מלא התחדשות כי הם מגלים את העולם וכל דבר נראה להם חדש וזה וזה, אבל כשאתה לומד את הפרינציפ זה כבר איך זה יכול לחדש לך, זה כבר למדת את הפרינציפ של המשחק, זה כבר לא... מה תחדש לי? כבר למדתי את הפרינציפ. מה הבנת? זאת הבעיה קודם כל, שתבין את הבעייתיות של הדבר. את רוצה שאני אמציא לך, את רוצה שאני אתן לך הבאה של התחדשות, כאשר המערכת מצד המהות שלה אין בה התחדשות, כי זה אותו דבר. זה רק החלפנו את הצורה, אבל זה אותו דבר בסוף. כן. אז איך את מצפה למצוא משהו חדש אם את באותו מקום? אוקיי. מה הבנת? שבמהות של המציאות אין התחדשות בעצם. כל הזמן, כל השינויים בעצם הם צורות חדשות של... שלבושים מסוימים שדרכם אני חובה התחדשות, אבל אם אין בעצם, אין... במהות, זה אותו שורש, מהות. שורש זה תמיד אותו דבר. זה כמו נגיד אוכל, אתה בהתחלה מנסה ליהנות מאוכל חדש, אבל בסוף זה כבר, אתה לא יכול ליהנות יותר מאוכל חדש, כי הבנת את הרעיון. כאילו, okay. אתה לא יודע, מה תעשה? כאילו, תתבלן אותו ככה, תתבלן ככה, כאילו בסוף זה סופי, מכיר את הטעמים, מה תחדש לי? תוסיף עוד מלח, פחות מלח, כי במה אתה יכול לחדש? ובסוף זה אותו, אתה בתוך מערכת סגורה.
מה אתה רוצה להגיד? לפי מה שהבנתי, מה שקראת, מניח שהבנתי, שכל שאני נכנס פנימה זה יותר קבוע. כאילו, איך שאני התחדשות, כל שאני יוצא החוצה זה יותר, זה כמו... ככל שאתה נכנס יותר פנימה, לאחדות השקרית. זהו, כי אני... אני לא... כאילו מה, אני אפתח אותך אינסוף עכשיו. חכה, אני מסביר כרגע את הדבר. עכשיו, זה מה ש... יש לנו נפרדות, שזה סקאלה של אינסוף זמן ומקום, ומולו בצד השני יש אחדות. אחדות זה בלי זמן, בלי מקום, אתה תמיד באותו נקודה. בסדר. אז אם אני תמיד באותו נקודה, איך יהיה לי חדש? אה, בגלל. ההתחדשות היא באינסוף זמן ומקום. אבל אם נכנסת פנימה לתוכך, נגיד, מה אני רוצה? היום בא לי את זה, היום בא לי את זה, היום בא לי את זה, אבל מה אני באמת רוצה? כמות הדברים מצטמצמים. הרצון שלך היום ושל לפני 5 שנים זה אותו רצון, לא התחדש. הצורה החיצונית שלו התחדשה, אבל זה אותו רצון. זאת אומרת, אם אני חושבת עוד יותר פנימה, עוד יותר פנימה, אז בכלל לא משנה מה את רוצה, וכולם רוצים בכלל את אותו דבר, אף אחד עוד לא בא עם רצון חדש, כולם רוצים את אותו דבר. כן. אבל, צד שני... אחר כך אני אתן לך את הפתרון. צד שני, כל דבר הוא חדש, כל שנייה הוא חדש. לא, אמרתי, זה מה שאמרתי, כל מקום וכל זמן. תראה XY של מקום זמן זה חדש. יש לנו אין סוף מקום, אין סוף זמן, כל נקודה היא חדשה. כן, אני יכול ללכת ברחוב, ויש הרבה דברים חדשים, אבל זה לא מספק אותי. אני כאן מסתובב בתל אביב, וכל היום ומחר אני אראה דברים חדשים, הם כאילו, הדברים זזים, אבל זה לא מספק אותי, למרות שהדבר חדש. כן, כי זה לא, כי אתה לא חווה את זה כחדש. נכון. אתה אומר, אני כבר מכיר את זה. לא, כן, קוראים דברים. בחוויה לא מתחדש כאילו, קוראים דברים חדשים שם, אבל אני מיצאתי. עכשיו, אוקיי, עכשיו תארי לעצמך, עכשיו את בן אדם, את מניחה שנולדת ושאת מתה בסוף. בוא נניח שאת אלוהים, את חיה לנצח. איזה חדש את מצפה למצוא? אם את אלוהים, תחשבי שאת אלוהים. אלוהים שיכול לעשות הכל ותמיד קיים. איך את חושבת שאלוהים... מה את חושבת שאיפה אלוהים מתחדש? במה? הוא יכול לעשות הכל, יש לו הכל. שום דבר לא מאתגר אותו, לא מרגש אותו. אז מה, איזה, איפה הוא ימצא חדש? והוא תמיד קיים. איפה הוא יכול למצוא חדש? טוב, הוא אומר, בוא נשים את כדור הארץ שמאלה. איזה חדש? מה חדש בזה? שים אותו שמאלה, מה זה נתן? עכשיו, איך פותרים את ה... לא, כי בן אדם חושב הפרספקטיבה שלו. כאילו שאתה אומר, מה חדש? איפה יש התחדשות? איפה? אם יש לך יכולת אין סופית... השאלה היא... לא, אמרתי, תחשבי שאת אלוהים, כאילו, תנסי לבדוק איך אלוהים מתמודד עם זה. אם אתה אלוהים, מי אמר שאתה צריך כאילו... נכון, אבל אם אתה לבדוק, לא צריך התחדשות. אנחנו כאילו מדברים על ההתחדשות בתור כאילו שאנחנו רוצים התחדשות. נכון, אבל זה נכון. אולי הוא לא עובד בכלל סיפוקים, הוא קיים, הוא הכל. אבל זה נכון. ויכול להיות תמיד רע לו גם כן, אבל זאת אופציה. אבל זה גם שונה, כאילו מה הוא... יכול להיות שיכול להיות שני קצוות, יכול להיות שאחד לא מעניין אותו התחדשות, יכול להיות ששתיים מעניין אותו, הוא באמת סובל תמיד. אופציה אחת תמיד, אופציה אחת הוא בכלל לא צריך, ואופציה שלישית אולי הוא בכל זאת מוצא התחדשות. כן. כשאתה מדבר על אלוהים, אתה אומר אולי הוא רוצה להתחדש. סתם, אז לא, זה לא מישהו, זה בגלל זה בדימוי. אבל אנחנו משליחים כאילו מעצמנו עליו. אולי הוא בכלל... אולי הוא לא קיים. לא, אולי זה בכלל, כאילו, אתה יודע, הוא בשפה אחרת, אין את השפה שלנו. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. התשובה בשורש אין הבדל בין התחדשות ולא התחדשות, בסדר? בשפה אחרת. טוב, עכשיו בוא נתקדם איתך. תסתכלי. באופן, יש לנו עוד פעם את באופן המוחלט ובאופן היחסי. תראי, באופן יחסי, את יכולה לחוות התחדשות, כי המציאות משתנה כל הזמן. עכשיו שימי לב. אם כל דבר היית חווה אותו כחדש, בוא נדבר על התחדשות. אם כל דבר היית חווה אותו כחדש, אבל 100% התחדשות. לא היית יכולה לחוות התחדשות. למה? לא, ולא בגלל שאין לך את הקונטרסט. נסביר למה. אז נסביר למה. מה זה אומר לחוות כל דבר כחדש? לחוות כל דבר כחדש זה כאילו כמו בפעם הראשונה. תחשבי, פעם ראשונה באת לעולם, ראית עולם. ודרך אגב, לא בהכרח שבפעם הראשונה שראית העולם שהלך טוב.
שזה היה הכי חדש, ואת כאילו, פעם ראשונה פתחת את העיניים, וואלה, תראה איזה חדש, אבל, אבל לא בטוח שנהנית מזה בכלל, כי עוד לא הלך ציפיות, עוד לא רצית בכלל חדש. לא עוד לא הלך, עכשיו שימי לב. לחוות, את רוצה להגיע למצב שמבחינתך זה יהיה כאילו פעם ראשונה. עכשיו, להגיד שזה פעם ראשונה, זה בעצם להגיד שמוחקים לך את כל הזיכרון ואת כל מה שאת יודעת. מה גורם לזה להיות ישן, שאת כבר מכירה לי, שאת כבר יודעת על זה דברים? עכשיו, אם אנחנו נמחק לך את כל מה שאת יודעת על השולחן, אז פעם ראשונה, שולחן, מה זה? שולחן, בוא נלמד אותך מה זה. נכון? בדרך אגב, גם לא בטוח שתאהבי את החוויה הזאת, אתה תגיד, אני מרגישה מנותקת, אני מרגישה חדש מדי, אני רוצה לדעת מה קורה פה, אני מרגישה שאני לא יודעת, לא, אין לי חוש התמצאות, אני לא, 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 לא מכירה את השפה, לא כלום. אבל החדש זה גם כבר עם קונטרסט. לא, אני בא לך משהו אחר. כדי לחוות כל דבר חדש, צריך למחוק לך את כל הזיכרון, את הכל, אבל אז אתה גם לא יכול להבין שום דבר. אם אני בכל רגע אחווה את כל העולם מחדש, זה אומר שאני צריך לשכוח את כל מה שהיה לי ברגע הקודם, אז אני גם לא מבין מה אני חווה עכשיו. ככה, ככה. מה? אין שמקשרים, בשביל דבר. אין שמקשרים, עכשיו. עכשיו, אם אתה עכשיו... אם אתה חווה כל מה שבעצם אמרת... לא, אני מסביר את זה שאם אתה חווה כל דבר חדש, אז אין לך בעצם ישן, אז אין לך כלום. אז באיזה בעצם נקודה אני כן יכול להתחבר בתוך עצמי? הנושא הוא פשוט, הנושא הוא פשוט, הנושא הוא פשוט. באופן המוחלט, לא משנה, יש התחדשות, אין התחדשות. למה? למה אני רוצה חדש? כי, למה בן אדם רוצה חדש? כי המציאות לא מספקת אותו. הוא אומר, אני רוצה... משהו חדש. שמה קורה? גם אם הביאו לו משהו חדש, זה לא יספק אותו. אבל הוא אומר, לא, אבל אם הביאו לי משהו חדש, אולי זה יספק אותי. אומרת, הרצון להתחדשות, הוא נובע מכך שאתה לא מרוצה עם המציאות, ואת אומרת, אם רק יהיה משהו חדש, אולי יהיה לי יותר טוב. אז בואי, מה, אתה אומר, נקח חדש? לא, לא, אני רוצה משהו חדש, חדש. אבל אני נקח חדש, לא, חדש, חדש. מה אני בא לומר? אם בן אדם מתבונן לתוכו פנימה, זה מנטרל לו את הרצון, אז הוא לא צריך חדש. למה אני צריך חדש? אין לי שום ציפיות. למה אני צריך חדש? אין לי שום רצון. אם אין לי שום רצון, אז אני לא צריך שום דבר חדש. זה הצד הפנימי. זה אופציה אחת. אופציה נוספת אומרת, יש במציאות דברים חדשים, יש במציאות דברים שלא מתחדשים. תביני, ברמה החיצונית הדברים מתחדשים כל הזמן. ברמה הפנימית הם לא מתחדשים לעולם, וככה זה. אין דרך מילות מזה, כאילו, אין דרך מילות. אבל הנה, עכשיו. עכשיו, ביום יום, את יכולה למצוא, את מצפ... עכשיו, תראו, רבי... אני לא מבין, אתה לא מבין. אני שומע אותך. מה אתה לא מבין? לא שאין התחדשות, בטח שיש התחדשות. אמרתי, אמרתי, ביום יש ברמה החיצונית זה מתחדש. לא, ברמה החיצונית, ברמה פנימית יש... לא, זה לא מתחדש. ככל שאתה נכנס יותר פנימה, זה מפסיק להתחדש. אתה בסוף תגיע לסוף, זה לא יתחדש יותר. נו, אבל... אתה עוד נמצא ברמה החיצונית, תקשיב.